הוא חווה אותה בלבוש של האוכל. זאת אומרת, כשאתה אוכל ואתה חווה סביעה, אתה כאילו חווה סוג של מילוי רצון. של מילוי רצון בדיוק. אתה רוצה להגיע למצב שיתמלאו לך כל הצרכים, אתה, ואתה לא יכול, אין לך את כל מה שאתה רוצה. אתה אומר, טוב, לפחות באוכל אני אוכל, עד שאני לא יכול לאכול יותר. אז זאת אומרת, דרך האוכל הוא משיג חוויה אחרת בכלל. זה סוג של תאווה, אתה מבין את התאווה שלך, לא? יש איזה תאווה זה ברור, השאלה למה זה תאווה? יש איזה תאווה זה ברור, השאלה למה זה תאווה? כי זה לא תאווה. סוכר בין ברור, שנייה, חסר לך משהו נקודה סוכר. לא, לא, זה הצרכים פיזיים. זה הצרכים פיזיים. בשורה התחתונה, שאתה כאילו מפחד, שחסר לך משהו. מה זה סבל? סבל זה חוויה של רעב. ממה בן אדם סובל? מרעב, שחסר לו משהו. חוסר מילוי. למה דווקא מזון, אתה מתכוון? כל דבר, סבל. בן אדם גלעד שליט בכלא, למה הוא רעב לחופש, והוא שבע מרורים מהכלא, אתה מבין? עכשיו, אם מביאים לו, נגיד, אם נגיד גלעד שליט, נגיד, מביאים לו באוכל, בכלא, נגיד, ארוחה מפוצצת, הוא אומר, טוב, לפחות אני לא שבע, כאילו, לפחות אני לא מצליח לאכול את החופש, לפחות אני אהיה שבע מהאוכל. מתנחם ממש. בדיוק. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, שהבן אדם בעיקרון, בברירת מחדל שלו, רוצה חופש, אבל הוא לא רוצה חופש עד הסוף. אבל בוא נחדד את זאת, הוא רוצה חופש, ולכן אם אומרים לו אסור לך לאכול, הוא יאכל כי הוא רוצה חופש. אם אומרים לו, עכשיו אתה, אם אומרים לו אסור לאכול, הוא יאכל, אבל אם הוא מרגיש שהוא חייב לאכול, אז הוא ירצה חופש לא לאכול. זה בדיוק את ההיפוך. עכשיו, כן, כי יש פה איזושהי, איפה, כל צד אתה דלך. מה יותר כבד לך? מה אתה יותר חובש? אתה חייב לאכול או שאתה לא חייב לאכול? אם אתה חובש, אומרים לך, אסור, אם אתה אומר, הלחץ הכי גדול שלי בחיים, שאומרים לי, אסור, אומרים לי מה לאכול ומה לא לאכול. זאת אומרת, טוב, מה שאני רוצה יותר מכל זה לפרק את זה, לשבור עוד חומה. מה אמרת? שזה מותר לי, וזה אסור לי לאכול, עכשיו אני דווקא אוכל. לא אכפת לי, מה אני אוכל דווקא, לפרינציפ. ואם אומרים לך, ואם אתה מרגיש שזה כבר משתלט עליך אכילה, אתה אומר, מה זה, מה, אני לא שולט בעצמי, כאילו, מה, אני רוצה חופש מהדבר הזה, לא מוכן, לא מוכן את האובססיה הזאת, אז אתה אומר, עכשיו אני דווקא על הפרינציפ לא אוכל. זה מה, אבל... בדיוק, זה מוכן. אתה יודע, אתה יכול להסביר את זה על זוגיות, זה ברור, אתה לא יודע, איך אתה מרגיש להשתלט, זה היה מרחוב, אתה יודע שהיא רוצה שאתה אבל אתה מתומח, אתה יודע, מה שאני אומר, אני אומר לך, שאני שמח. מה שאני אומר, אני אומר לפני שאני שמח, לא באת לך. מה זאת אומרת? אני אגיד, עזבתי לב, למשל שאני נכנס לסופר, אני... אם אני רואה, אני קונה הרבה יותר. ידוע. למה? כי אתה לא רציונלי בעיקרון. כי אתה לא קונה בשביל לאכול, אתה לא קונה בשביל לאכול, אתה לא קונה בשביל לאכול, בדיוק, אתה קונה כדי לא להיות רעב. חווים יותר בפיסור. אתה קונה בשביל לאכול, בדיוק, אתה קונה בזה. עכשיו... עכשיו בואו נתקדם בסיפור. עכשיו השאלה היא שאלה... שאומר שתוכל לפני שאתה נגד לסופר. אבל זה דבר ידוע. זה הטיפים הידועים שלה. עכשיו ידעת. עכשיו בואו נדבר על מה עושים בפועל כדי להצליח לשמור על דיאטה. עכשיו, למה לשמור על דיאטה מלכתחילה? מה החיסרון בלעשות דיאטה? החיסרון הוא שאם אתה תאכל רק בריא, אז האכילה שלך תהיה משעממת. אין לך תאווה, אין לך, תדבין, כאילו, אתה אוכל רק בריא, אם אתה אוכל רק בריא, רק מה שאתה צריך, אין לך הרבה טווח, אין לך הרבה ספק. אני מרגיש צמצום מאוד בקטע הזה. אני מרגיש מאוד מצומצם בזה. מה זאת אומרת מצומצם? כאילו, לאכול, אתם יודעים, יש לי מחשב שאני אוכל בריא, אוכל בריא, אני אסון, שמה לך, אתה אוכל בריא, אתה זה, תעמוד, תהיה עץ וזהו. נכון, זה בדיוק מה שאתה עושה, זה בדיוק מה שאתה עושה. אבל אני לא יודע להגזים, אבל כמו שראית עוד 100 קילו, ראית... לא, כי אז הוא מרגיש, כי אז הוא מרגיש צמצום מזה שהוא סוחב עוד 100 קילו, הוא אומר, אני רוצה לצאת לחופשי מהמשקל. זה תמיד, לא משנה מה יתנו לך, זה בדיוק מה שהסברתי אלף פעם, יהיה לך מלא כסף, אתה תרגיש צמצום מזה שאין לך בעיות. אתה תגיד, לא רוצה את הכסף הזה, רוצה להתמודד. יהיה לך יותר מדי התמודדויות? לא. יהיה לך בעיה מזה שיש לך, יהיה לך בעיה מזה שאין לך את ההפך. אם אתה תהיה רק בריא, אם יש לך מזה שאתה בריא, תגיד, אני רוצה קצת להיות חולה, תהיה חולה, תגיד לה, אני רוצה להיות בריא, גם שאני רוצה להיות בריא. נכון, נכון, אבל בזכות זה יש עולם. כי אם היית אומר, אני עכשיו רוצה את החופש שלי בכל מחיר, מה היית עושה? היית מגיע למצב שיותר חם מבפנים, אז לא היית צריך שום דבר, אז לא היית עושה שום דבר. זה לא שאני מרגיש, וזה... אם היית אומר, אני רוצה את החופש שלי, בלי תנאים, בלי הגבלות, בלי שום דבר, הולך עם זה עד הסוף. מה יקרה אם אתה תהיה נחוש ותלך עד הסוף עם החופש? זה גם מושם. לא, אתה תגיע למצב שיהיה לך טוב מבפנים,
אז לא יחסר לך שום דבר, אז אתה גם לא תעשה שום דבר. זה גם שם. נכון, מהיבט מסוים, זה גם שם, נכון, נכון. ולכן אתה אומר, לא, אם אני אגיד שאני רוצה שלי רק טוב, אז כבר לא יהיה לי רע, אז כבר לא יהיה לי גם טוב. אז אני אגיד שאני רוצה שיהיה לי טוב, ואני פה זמנית גם אגיד שאני, ואני לא ארצה את זה באמת, ואז גם אני אסבול וגם יהיה לי משחק וגם כל הסיפור. עכשיו בוא נתקדם לסיפור של הדיאטה. אז זה עובד ככה, מהצד שיש לך צרכים פיזיים, זה יש רופא שאגיד לך לאכול או לאכול, לא יודע. עכשיו, השאלה את המפתח זה הצרכים הרגשיים. הנושא פשוט, ככל שבן אדם יותר חופשי מבפנים, כך יותר קל לו לצמצם את עצמו בחוץ. זה הרעיון. ככל שבן אדם מרגיש יותר חופשי מבפנים, כך יותר קל לו לצמצם את עצמו בחוץ. לדוגמה, בן אדם שמרגיש טוב בכל מקרה, יותר קל לו להיות בזוגיות. למה? נגיד, בן אדם שטוב לו להיות לבד, יותר קל להיות בזוגיות. כי הוא שלם עם עצמו. לא, למה? אסביר לך למה. אבל זה נצח להיות תלותי. בן אדם, בדיוק, אני אסביר. בן אדם שיותר טוב לו לבד, בן אדם שממש טוב לו לבד, הרבה יותר קל להיות בזוגיות. למה? כי אם הוא בזוגיות, כי קשה לו להיות לבד, אז כל מה שהוא רוצה זה לצאת מהזוגיות, כי הוא מרגיש שהוא מוכרח להיות בזוגיות. אם אתה בזוגיות, בגלל שאתה מוכרח להיות בזוגיות, אז כל מה שאתה רוצה זה לצאת מהזוגיות, כי נמאס לך מזה שאתה מוכרח להיות בזוגיות. זה מה שאני מכיר הרבה כאלה שהם לא יכולים להיות לבד או שמשעמם להם. זה מה שהוא אומר עכשיו. ואז הם הולכים לזוגיות כמו בן זוגיות. אז הם רוצים לצאת מהזוגיות. לא, ואז הוא לא, שהוא בזוגיות, הוא בלופ, הוא אוהב את הרגשי, את הריתמים, את הסכסוכים, את האהבה, את הפרידה. אני מדבר על נושא אחר. כל דבר שבן אדם חווה שהוא מוכרח לעשות אותו, הוא אינסטינקטיבית רוצה לצאת ממנו נקודה. אם בן אדם נמצא בזוגיות, כי הוא חווה שהוא מוכרח להיות בזוגיות, כל מה שהוא חולם בלילה זה לעזוב את הזוגיות. לא משנה מה בכלל. הוא חושב שהוא חולם להיות בזוגיות, הוא רוצה את הזוגיות. לא, ברור. תראה, הוא גם רוצה את הזוגיות כי הוא לא רוצה להיות לבד, אבל הוא גם שרד את הזוגיות כי הוא מרגיש שהוא חייב להיות בזוגיות. כדי לא להיות לבד. סוג של מסכנות. זאת אומרת שאם היה לו טוב לבד, והוא היה בוחר להיות בזוגיות, אז למה שאני אעזוב את הזוגיות? אני בוחר להיות בזוגיות. אבל אם הוא אומר, אני מוכרח להיות בזוגיות, כי אני לא רוצה להיות לבד, אז רע לו מזה שהוא בזוגיות, גם רע לו מזה שהוא לא רק רע לו. גם, דוגמה, אתה נגיד חוזר הביתה, בסוף שבוע אתה מרגיש בודד, נגיד בודד, נגיד, נגיד, דוגמה. עכשיו, אם אתה לא מסוגל להיות בודד, ואתה הולך להכיר מישהו... אבל מה עם זה? הייתי הולך להכיר. שנייה. דחיפה. אתה בן אדם רוחני, אנחנו יודעים. לא רוחני. לא אתה, נו, תקשיב לעיקרון, זה לא עכשיו. אתה צוחק, נו. אתה בן אדם מצחיק, גם אני צוחק איתך, כפוך. תסתכל. אם בן אדם, נגיד, מרגיש בודד בבית, והוא הולך להכיר מישהי דוגמה, אז כשהוא יכיר אותה, הוא ישמח שהוא לא בודד. אבל יהיה לו עצוב מכך שהוא לא אוהב את עצמו, בלי זוגיות. נכון, אני לא חושב שיש הרבה אנשים, כשאני מסתובב, שבכלל... זה כל העולם לדעתי ככה, מה זה... מבינים! לא, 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 מבינים! על מה אתם מדברים? מבינים אולי לא, לא! אני לא מודעים לזה. אם אני כבר אומר, נכון או נכון? בגלל זה אני אומר לא לפעמים, אני לא מדבר עם אנשים, אני לא מדבר עם לא, אחד אני מדבר. אני לא מדבר עם הדברים האלה, לא, שמה אתה מדבר איתם? תקשיב, זה דברים בסיסיים. אבל אני מדבר איתך. חברים. זה דברים בסיסיים של כיתה א', עכשיו בוא נסביר עוד פעם. בעיקרון, חברים תקשיבו עוד פעם, בעיקרון... להטביע אתה מתכוון? כן, להטביע. אתה יכול גם לעבור אחד לשם. בעיקרון זה עובד ככה, הבן אדם בטבע שלו הוא אלוהים. הוא רוצה חופש, סוף פסוק נקודה. עכשיו, מצד שני, אם אתה רק תרצה חופש, אז לא יהיה עולם. כי אתה תגיד, אני רוצה להיות חופשי מהקיום של עצמי, אני רוצה להיות חופשי מכל מה שאני יודע, לא רוצה להיות חופשי מכל דבר, לא יהיה עולם. כדי שיהיה עולם, אתה צריך שיהיה צמצום, ומצד שני אתה שונא את הצמצום. אני רוצה להיות חופשי בזה שאני, בצמצום שאני עושה, בידיעת הצמצום. אבל זה דבר גדול, זה אלוהים אומר, אני חופשי בזה שאני מצמצם את עצמי. כאילו, אני חופשי לעשות לעצמי רע, אתה מבין? כאילו, אני חופשי לשרוף את הכסף של עצמי, אני כל כך חזק שאני יכול לתת לעצמי מכות. זה כאילו, זה כבר... זה כבר מעבר למעבר. עכשיו, הנושא פשוט, בן אדם אינסטינקטיבית רוצה לצאת לחופשי.
אבל לא יותר מדי, כי הוא אומר, אם אני אצא לחופשי יותר מדי, כבר לא יהיה לי משמעות, לא יהיה לי גדרות, לא יהיה לי גבולות, לא יהיה לי... זה להיכנס, זה משמעות. כן, הוא אומר, אני כבר מאבד זהות, אני כבר לא יודע מי אני חופשי לגמרי, אין לי עבודה, אין לי תעסוקה, אני לא צריך שום דבר, אני כבר לא יודע למה אני חי, לא, אני רוצה גבולות, אני רוצה גבולות, אז אני רוצה לצאת מהגבולות, זה לא כזה שחוזר לזה. זה לא פלא שאתה מתחרדים. לא פלא שתמיד חסר משהו. אם יש לך חסמים האלה, באים חרדות גם כאלה, אנשים מפחדים, באים תסכולים, באים כל הדברים האלה. עכשיו בוא נסביר את מה שהחלטתי להסביר קודם. כדי לעשות דיאטה או לשמור על דיאטה או להיות בצמצום כלשהו, לשם כך אתה צריך שיהיה לך חופש מבפנים. החיים פה הם חיים של צמצום, הגדרות, גבולות. עכשיו, ככל שיותר אתה מוכן מבפנים, ככה יותר קל לך להיות, ככה יותר קל לך לחיות. מה זה טוב לך מבפנים? אני אסביר, נסביר את זה, חכה, בוא נסביר את הכל בלוגיקה. ככל שאתה משוחרר מבפנים, ככה יותר קל לך להיות, ככה יותר קל לך להיות כבול מבחוץ. קחו נגיד את הסיפור על שמשון, שהוא אמר לאשתו, אשתה אמרה לו, מה הנקודת תורפה שלך? אמר לה, בעיה... הייתה אשתו? הייתה אשתו בלילה? כן. בלילה. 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 הוא אמר לזה באנגלית בשביל. הוא שאל אותה, היא שאלה אותו, מה נקודת התורפה שלך? הוא אמר לה, אם יקשרו אותי בחבלים כאלה וכאלה וכאלה וכאלה, אני לא יכול להתגבר. אז באו בלילה, קשרו אותו, אז אשתה אמרה לו, היא כאילו באה לעזור, אמרה לו, אתה יודע, יש פלישתים עליך. ושאר, אז עכשיו קראת החוטים. זאת אומרת, הוא עכשיו, כשהוא ישן, הוא ראה שהם קושרים אותה עדיין בחוטים. אבל לא אכפת, הוא יודע, הוא עושה ככה, הוא מנתק את זה, כאילו זה לא מציק לו, זה כמו נגיד טום וג'רי, שיש שם סצנה, שג'רי, יש שם משהו מאוד יפה, שג'רי, האכבר, מנסה לעשות בית ספר לאכבר אחר יותר קטן. ואחד מהתרגילים שהוא נותן לו, זה לשים פעמון על החתול. ואז ג'רי עכשיו, צריך לשים פעמון על טום. אז מה הוא עושה? אז הוא כזה כאילו הולך לקצות האצבעות עם פעמון, ועכשיו טום קולט אותו, אבל הוא כאילו עוצם את העין כאילו שהוא לא ראה אותו, ואז הוא בא ושם לו על הראש, שם לו על הראש פעמון, אבל הוא ראה אותו, כאילו מה, לא ראה אותו, ראה אותו, ואז הוא תופס אותו. אבל התינוק לעומת זאת עושה בחוכמה. הוא לוקח איזה קופסה, נותן לטום מתנה, ואומר, אני נתן לך מתנה פעמון, ואז טום שם את הפעמון בשמחה, זה כאילו הפוך. ומה אני בא להגיד? החתול רואה את העכבר. אבל הוא כאילו משחק אותה, כאילו לא ראה אותו, כדי שיתקרב אליו ויתפוס אותו. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שככל שאתה יותר חופשי, כך יותר קל לך לחיות בעולם שלנו, שאומר זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה צריך, זה לא צריך. כי תבינו, בעיקרון, החיים פה, אין חיים קשים מהחיים האלה.